בתל, מה זה נתינה בשבילך? לתרום לאנשים, לחייך. נתינה זה לקחת ממישהו שיש לו ולתת למישהו שאין לו. תמיד נכון, לנו, לא. אוקיי, גילה, מה זה נתינה בשבילך? אני הלכתי לחייך ולאוכל. כן, היה כיף? לא. אני הכי אוהב שאבא שלי לקח את כולנו לחיילים. מה הבאנו לחיילים? שטויות שוקולד והם שמחו? יום הולדת זה הרגע שבו הקדוש ברוך הוא מחליט שאתה חשוב בעולם. נתינה זה ברגע שבן אדם מחליט. על מה היה הסרט? גילה, דוד ורפאל המקסימים. רציתי לנצל את ההזדמנות ולומר לכם שהייתם מדהימים במהלך השנתיים האלו, ובמיוחד בחודש הזה. אני מודה לכם וכבר עכשיו מתגעגע. תודה רבה לכן, בתל, אור, יאיר, עדי, נתן ושרה, שלמדתם אותי דברים על עצמי. לקומונריות שגרמו לי לתת את המיטב, לאדווה, שני ואוריה. לרכזת יובל אורית שתמיד הייתה אוזן קשבת. לאבא ולאמא שתמכו ועודדו אותי. תודה רבה. La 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 hey hey goodbye la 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 la